מי יונתן רוס, אני ליד QA של Just Eat Takeaway בארץ. מה זה אומר? תפקידי זה לעזור, לתמוך, להדריך איפה שצריך בצוותי QA שלנו בארץ, לתת עזרה, אם זה בהדרכה, עם כלים ותהליכים, או פשוט להרים שרבולים, שאני לובש שרבולים ארוכים, ולעזור עם הבדיקות איפה שצריך. זה קצת עליי, אני בתחום בערך 20 ומשהו שנה, כפי שאתם שומעים מבטא במקור מאנגליה, עליתי בשנת 94, הייתי קיבוצניק לפני שנכנסתי להייטק, ובקיבוץ האמת קיבלתי את הטעם הראשון שלי בעולם הבדיקות, שכולם מכירים מה זה לדרמן, הפלייר המתקפל, פעם היה להם אחריות לחיים, אז אני הצלחתי לשבור אותו. ואז החלטתי לראות איך שברתי אותו, אז הלכתי למסגריה, תיקנתי את זה וניסיתי שוב, ואז הבנתי אחרי כמה שנים שנפלתי לעולם ה-QA ששחצרתי את הבאג, ואז עשיתי את זה כמה פעמים, ואז שלחתי את זה חזרה לחברת לדרמן בארצות הברית, עם מכתב מלא וסרטוטים שמסביר מה עשיתי, איך עשיתי את זה, שלא יגידו לי, זה לא משתחזר אצלנו. בכל אופן, ככה נכנסתי לעולם ה-QA. קיבלתי את זה תקין, והמלצתי להם על שיפור לפיצ'ר שגרם לשבר, והם באמת הכניסו את זה ידני ואמרו לי שמאז והלאה, התיקון הקטן שהצעת לנו נכניס בפס ייצור. אז זה הבאג הראשון שלי כנראה. קצת על ההוסט שלנו, חברת Just Eat Takeaway. ותודה לג'ט שאנחנו, זה הראשי תיבות, שעושים לנו את ההוסטינג של המיטאפ הערב. Just Eat Takeaway, יש לנו 17,000 עובדים סביב העולם. 2,000 הם product ו-tech employees, כולל QA. יש לנו 9 tech hubs worldwide, וזה המרכז חדשנות שלנו, Innovation Center, פה בתל אביב בארץ. המרכז חדשנות מכיל 120 עובדי product and tech, שהם לא רק עובדים על האפליקציה של טמביס שכולכם מכירים בטח היטב, ולא על הפלטפורם של טמביס מאחורה, אלא על מוצרים גלובליים של החברה אחרים, שאולי פחות מכירים ובעתיד אולי תכירו. אוקיי, למה הפאנל? אנחנו כולנו חיווינו כמה שנים מאתגרים, ואחד מהדברים שאני הרגשתי שיש מקום לדבר על חדשנות, חדשנות בעולם שלנו. אנחנו פחות משתמשים במילים האלו בעולם הבדיקות, אנחנו מתרגלים להיכנס לעתים לאוטו דיונים שלא רציתי שנגיע אליהם, על הסמנטיקה של בדיקות, אם אתה אוהד של מייקל בולטון, מה זה אוטומציה, מה זה ידני, אבל לא להיכנס לזה לעומק, אם בכלל. אני אמרתי, אנחנו בעולם שאנחנו לעתים נמצאים מול בעיות, ואני רציתי לחפש פתרונות, אבל לא רק רציתי להביא מהניסיון שלי. אז חיפשנו בין האנשים הטובים ושמוכנים לשבת בפאנל, ואני מאוד שמח להגיד שהבאנו לכם גיוון, אנשים מכל מיני חברות, אנשים עם גיוון של ניסיון, ואני אשמח אם, איך אומרים על ה-TV shows, if you join me in welcoming our guest speakers, סליחה שאני חותר לאנגלית, זה קורה לעתים, יש לנו את טלי דיין, Senior QA Engineer at SimilarWeb. דני טורג'מן, VP Quality at AppsFlyer. תום רוטמן, QA Lead at Artlist. ולוני הלל, QA Lead at Riverside. וכמו שאמרתי, שמי יונתן רוס, ואני הולך להיות את המנחה שלכם הערב. אני הולך להתחיל עם כמה שאלות ממני לפאנל,
ויהיה אפשרות גם בשבילכם לשאול שאלות במשך הדיונים שלנו, ואני מקווה שבגלל שאנחנו מדברים לא על הנושאים הרגילים, שהרווח שלכם יהיו לצאת מפה הערב עם דוגמאות של איך האנשים האלו פתרו בעיות, איך הם עמדו מול אתגרים שלהם ביום יום, ואולי יצא לכם להגיד, אני צריך לדבר איתם אחר כך, אני צריך לשאול אותם עוד. ואני מרגיש שלמדתי, המליצו לי על משהו, עכשיו יש לי רעיונות איך אני אעשה משהו דומה בסיטואציה שלי. אז, without further ado, אני אתחיל עם השאלות ואני אשב. לפאנל, השאלה הראשונה. מאז שהנושא המרכזי שלנו הערב היא חדשנות בעולם ה-QA, רציתי לשאול אתכם, באיזה אתגרי בדיקות עמדתם, ואם מצאתם פתרון חדשני או פתרון אחר, שהוא לא חדשני, אפשר להשתמש בדברים שכבר קיימים, ועכשיו אני פותח את זה, מי רוצה להתחיל? אני יכול להתחיל בעיקרון, אני אדבר על זה גם כשאני אדבר קצת על מה שאנחנו עושים אחר כך, או שרוצה שאני כבר אדבר עכשיו, איך אתה לא... בעיקרון, אחת הבעיות הגדולות אצלנו בחברה זה כמות המכשירים שבהם משתמשים, יוזרים שונים, הסטאפים השונים שיש להם, כי אנחנו עובדים בחברה שמקליטה ומפתחת פלטפורמה של הקלטה ועריכה של פודקאסטים, והסטאפים של אנשים הם מאוד מאוד שונים ומגוונים, והיכולת לסמלץ את כל המקרה קצה והדברים שאנשים יכולים, שמאות ואלפי ומיליוני יוזרים יכולים לתקל בהם, זה מאוד קשה כשיש צוות מאוד מאוד קטן של QA. אני חושב שאולי נדבר על זה קצת אחר כך כשאני אדבר, אבל יש לכל, כמעט לכל בעיה, יש פתרון שאפשר למצוא באינטרנט, בכלים, צד שלישי, קיימים. בגדול, מה שאני באמת רוצה להעביר פה במה שאני אדבר עוד מעט, זה כמעט לכל דבר יש פתרון, רק צריך לפתוח את הראש, לצאת מהקופסה ולחפש אותו. וגם עם מגוון מאוד מוגבל של מכשירים שיש בארץ, אפשר להגיע לפתרונות מאוד מאוד יצירתיים ומקוריים, וזה מה שאנחנו עשינו עצמנו. לספר כבר? אוקיי, טוב, אז התחלתי ואמרתי, אנחנו ריברסייד, אנחנו מפתחים פלטפורמה להקלטה ועריכה של פודקאסטים, באיכות הכי טובה שיכולה להיות. מה זה אומר? לא איכות מושלמת או משהו, אבל הכי טובה שאפשר, אני אסביר. אז כן, אז בניגוד לזום וסקייפ שמשתמשים בהקלטה של שיחות אובר דה אינטרנט, מה שאנחנו עושים זה אנחנו ברגע שאנשים רימוטלי רוצים לדבר אחד עם השני, לעשות פודקאסט, לא נמצאים באותו חדר, אנחנו בעצם מקליטים את השיחה לוקלית מקומית על המחשב שלהם, ולכל אורך השיחה אנחנו לוקחים כל טרק בנפרד של אותם אנשים, מעלים אותו לשרת, ובסוף השיחה אנחנו לוקחים את כל הטרקים שקיבלנו, מחברים אותם אחרי שהם כבר הוקלטו ביחד ומסנכנים אותם, ואז בעצם מה שאנחנו מקבלים זה שיחה מסונכנת, שהוקלטה לוקלית, זאת אומרת לא הושפעה מבעיות אינטרנט כמו רוחב פס ובעיות אינטרנט וכאלה, ובעצם באיכות הכי טובה שיכולה להיות, הכוונה של זה הייתה שהמחשב או המוצר, הדבר שאנשים משתמשים בו, יכול לתת. אז בעצם הם מקבלים את הצורה הכי טובה של ההקלטה שהם יכולים לתת באותו רגע. הבעיה שאתם יכולים לחשוב עליה במקרים כאלה של ה-QA'ים שלנו, זה שבעצם מה שאנחנו צריכים לעשות רוב הזמן זה פשוט לשבת ולהקליט הקלטות אמיתיות במרכאות אחד עם השני, מה שצריכים לשבת בפלטפורמה, לדבר אחד עם השני, לבצע שיחות אמיתיות, כדי לנסות לסמלץ ולגרום לכל או להגיע לכל הבעיות והמקרה קצה שאנחנו צריכים. וזה יוצר שתי בעיות, בגדול כמה בעיות, אבל הבעיות הגדולות ביותר שזה יוצר לנו, זה דבר ראשון כש-QA עושה שיחה עם QA אחר, אז בעצם הוא לא עושה שום דבר חוץ מת השיחה הזאת, הוא פשוט יושב שם ומבצע הקלטה של שעה, שעה וחצי, שעתיים, ומבזבז הרבה מאוד זמן וזה נורא. אגב, אני חושבת שאפשר לעשות את זה בשעה שחושבים מה אוכלים, אז לעשות בדיוק את השיחות. זה השיחות בסופו של דבר. ובשביל זה יש טנביס. בטנביס, מה אוכלים בטנביס? שעה כל יום.
והבעיה השנייה היא שבאיזשהו שלב נגמר על מה לדבר, זאת אומרת, על מה אוכלים, על מה אוכלים, או מתי אוכלים, או מה עשית בשישי ומה אתה הולך לעשות בשישי הבא, כי השיחה צריכה להיות אמיתית, היא צריכה להיות back and forth בין אנשים, היא צריכה לשחזר משהו אמיתי שפודקאסטרים יעשו כשהם מדברים עם אנשים. אז אמרנו, אוקיי, צריך למצוא פתרון, והדבר הראשון שחשבנו עליו, אוקיי, בואו ניקח שני מחשבים, נשים יוטיוב באחד, יוטיוב בשני, נשים אותם אחד מול השני, שידברו אחד עם השני, באותו חדר, וכאילו נעלו שיחה. אבל גם פה יש בעיות. הבעיה הראשונה הייתה ששני סרטוני יוטיוב לא באמת מדברים אחד עם השני, כי זה סתם בליל של שטויות שרצות בין שני מחשבים. והבעיה השנייה, שיותר גרועה, היא שברגע ששמים שני מחשבים באותו חדר, ואצל שניהם הספיקר והמיקרופון דלוקים, אז אתה מקבל רעש פידבק נוראי, וכל השיחה הולכת לעזאזל, וזה לא הלך בכלל, זה היה ממש בהתחלה, הבנו שזה לא יקרה. אז אחד הקיועים אצלנו, אבי דביר שמו, הלך וחיפש ועשה יופי של בדיקה באינטרנט, ומצא כלי שנקרא OBS, Open Broadcasting Software, שמה שהוא נותן לנו, הוא בעצם נותן לנו וירטואל קאמרה. אוקיי, אנחנו יכולים לקחת טרק שלנו שכבר הקלטנו והורדנו אותו למחשב, זאת אומרת שהוא קלט מראש, אנחנו זורקים אותו לתוך הכלי הזה, והוא מסמלץ, בעצם מסמלט מצלמה של אותו טרק כבר מוכן. אז אנחנו הולכים בפלטפורמה שלנו להגיד לו, המצלמה שלך עכשיו היא לא המצלמה של המחשב, אלא זה OBS, ואז הוא חושב שהוא בעצם מקליט בן אדם מדבר, אבל לא, הוא פשוט רואה טרק שכבר הוא קלט מראש, של בן אדם מדבר מול המצלמה, ומה שעשינו זה לקחנו שני מחשבים, שוב פעם, על אחד שמנו טרק אחד, על אחד שמנו טרק שני, של אותה שיחה, של אותם שני אנשים שדיברו באמת, לחצנו על פליי בדיוק באותו זמן, התחלנו הקלטה, ואז בעצם דיברו אחד עם השני שיחה אמיתית, ויכולנו לעקוב אחרי בעיות סינכרון, בעיות דריפט וכל מיני דברים כאלה שאנחנו מתמודדים איתו לאורך הזמן, אבל גם פה הייתה בעיה, הכלי לא ידע להעביר אודיו, אז קיבלנו שיחת וידאו בין אנשים, אבל את הבעיות העיקריות שאנחנו מנסים לגלות, שזה אנשים שמדברים והכל יוצא אחר כך, לא יכולנו לדעת כי הכל לא יצא. אז שוב פעם הלכנו וחיפשנו, ושוב פעם אבי עשה עבודה נפלאה, ומצא עוד כלי שנקרא VB קייבל, שיודע לדבר עם ה-OBS, ולהגיד לו, הנה אני אודיו טרק, ובוא תקרא אותי, ואז שמנו את האודיו טרק של אותו וידאו טרק שהתאים לו, וחיברנו את שניהם, וזרקנו אותם לתוך האפליקציה, ואמרנו, המצלמה שלך זה ה-OBS, והמיקרופון שלך זה ה-VB קייבל, ועכשיו יש לך שיחה, ויכולנו לשים את שני מחשבים באותו חדר, כי הסאונד, והסאונד לא באמת יוצא מהמחשב, זה הכל וירטואלי, אז שום פידבק לא נוצר, ושום אקו לא נוצר, וזאת בעצם דרך די מדהימה, לעשות אוטומציה ידנית, לעבודה שלנו, בלי שאנחנו נהיה שם, עם הקלטה אמיתית בין שני אנשים, שפשוט אפשר להריץ אותה שעה, שעה וחצי, שעתיים, מה שזה לא יהיה, ובעצם מסמץ לנו שיחה אמיתית, ועולה לנו על בעיות, כמו בעיות סינכרון, שזה בעיות שבהם אני מדבר ואז הקול שלי מגיע אחר כך, או בעיות דריפט בין משתתפים שהשיחה נראית לכאורה שהיא מתחילה כמו שצריך בהתחלה, אבל לאט לאט פתאום אני מדבר והתשובות לא נראות כאילו הן מגיעות אליי בצורה הנכונה, ואז אתה מגלה שבעצם ענו לך על שאלה מלפני דקה או שתיים ודברים כאלה. אז זה פשוט משהו מראה על חשיבה מחוץ לקופסה, תושייה, ולכל דבר יש פתרון. זה מה שאני ניסיתי להעביר בסיפור שלי. זה בגדול. יופי, תודה. טלי. אז אני חושבת שאיך אנחנו בעצם, מה החדשנות שאנחנו מביאים כ-QA, אנחנו גדלים ביחד עם הטכנולוגיה ועם השוק שמתפתח ועם התעשייה שגדלה. אז אם עכשיו יש מפתחי פול סטאק, אז אנחנו QA פול סטאק. אנחנו עושים הכל end-to-end, בודקים את כל שלב בתהליך, מהדאטה שאוספים, עשים אלה רואים, זה חברת דאטה, אנחנו אוספים ובעצם משביחים את הדאטה, מתאימים אותו לעולם האמיתי ומוכרים. וזה בעצם החלק המעניין ובאמת החדש יותר, כי ככה אנחנו בעצם מה-raw data הראשון, מהשלב הראשון שאוספים את הדאטה, עד בעצם הפלטפורמה שמציגים ומוכרים ללקוח, לעשות ממש את כל התהליך. בעיניי זו חדשנות. אוקיי, יפה. דני. כן. אהלן, אני דני, אני בחברת אפסלייר, עובד שם 5 שנים, אבל לפני שאני אדבר קצת על החדשנות, שאיך שאני רואה את החדשנות או האתגר המהותי שאני בחברה מתמודד איתו, זה קצת אולי להסביר רגע מה החברה עושה, ואז מתוך זה אפשר לגזור באמת את האתגר. אני אתחיל בזה שאני חושב שגבעתי הרבה בחברות
אני הרבה שנים בתחום הבדיקות, תחום הקוואליטי, אפסלר לא דומה בעיניי לשום דבר אחר, והרבה מאוד מהדברים שעשיתי בחמש שנים האחרונות שאני באפסלר, הם היו פעם ראשונה. חשבתי שאני יודע הרבה דברים, מודה שהגעתי, הייתי בטוח שאני יודע המון דברים, ואז אתה מבין ככה לאט לאט נופל הסימון שאתה לא יודע הרבה דברים, כי אתה מתמודד עם משהו אחר, עם משהו שלא הכרת, וכמובן את הכל באופן יחסי, בסדר? אז אני לוקח את זה אליי. הכל יהיה רלטיבי, ואני הרגשתי שאני באמת מבין את גודל מה שאני עומד, מה שאני יודע לפני הוא באמת לא הרבה. ומה אפסלר עושה? אפסלר היא מרקטינג, היא סאס פלטפורמה, נותנת למעשה למרקרטיר, יכולת למדוד את יעילות הקמפיינים שמריץ ברשתות. בדבר הכי פשוט, לכל אחד יש כאן מכשיר טלפון, יש עליו מספר אפליקציות, אז סביר להניח שאפסלר נמצאת כמספר האפליקציות על המכשיר, ואנחנו יודעים להגיד שני דברים, עכשיו אני עושה את זה באבסטרקציה לגמרי מופשט לחברה, אם ישמעו אותי שאני ככה מסביר את החברה, אז בכלל יגידו איך הסברת רק את הדבר הפשוט הזה, אבל אנחנו יודעים להגיד שני דברים, אחד, מאיכן מגיעים המשתמשים, אם פרסמת קמפיין בפייסבוק, טוויטר, סנאפצ'אט, יאו, וואטאבר, טיק טוק, מה שאתם מכירים, האם באמת הגעת מהפרסמת הזאת או שהגעת ממשהו אחר, אז אנחנו יודעים להגיד מאיכן מגיעים המשתמשים, ודבר שני, אנחנו יודעים להגיד מה הם עושים כל הזמן. על בסיס הדאטה הזה שמוזרם ממיליארדי מכשירים לתוך הוויבנדרים שלנו ואת כל ה-ETLים שהם עוברים וכל הדאטה, אנחנו נותנים ROI בסוף למרקרטיר שמפרסם ומבזבז מיליוני דולרים כל הזמן, הוא יכול לקחת החלטות בריל טיים על התוצאות שאנחנו נותנים. מתוך זה, אני אגזור אולי את האתגר שיש לי. בסוף זו מערכת פרודקשן, בעוצמות גבוהות, כשאני אומר עוצמות גבוהות, אנחנו מדברים על 150 מיליארד איבנטים ביום, 9,000 פרטנרים, 2.5 מיליון בקשות בשנייה, פטות של דאטה, הרבה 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 מאוד דאטה והרבה מאוד טראפיק, וזה מערכת שעושה ביום בסביבות ה-50, 60, 70 דיפלוימנטים ביום. כשאתה בא להתמודד עם מערכת כזאת, אז אתה מבין שהיא מורכבת מהרבה הרבה הרבה מייקרו סרוויסס, 400 מייקרו סרוויסס, סדר גודל של 17-18 אלף אינסטנסים של AWS כל הזמן למעלה. זה מפלצת. זה מפלצת, ואז אתה אומר, מה האתגר שלך? אתה מבין שהאתגר שלך, זה האם הביזנס הזה בכלל עובד? האם הביזנס בפרודקשן עובד? כשאני גוזר את הדבר הזה, אני אומר, אני מבין שאני צריך לבדוק את הדאטה שלי בפרודקשן, לא כתחליף כמובן לבדיקות לפני בפייפליין, אבל האתגר המהותי הוא באמת לדעת כל הזמן, האם הביזנס של לקוחות שלנו עובד, כי זה לא באמת כזה, אוקיי, יש דיפלוי, יש גרסה וגמרנו, והאתגר הגדול הוא באמת לדעת איך עושים טסטים בפרודקשן, כי בסופו של דבר, את הלקוחות שלנו, לא באמת מעניין שרצת את זה בסטייג'ינג, בלוקל, מעניין גם דבר אחד, אם זה עובד בפרודקשן, וכדי לדעת אם זה עובד בפרודקשן, אני, רק אני באפסלייר, יודע לעשות זה בדבר אחד, כדי לדעת בסוף שזה היה דיפלויד על כל כך הרבה מכונות, וזה עובד, זה לדעת לרוץ בפרודקשן, ולהריץ את הטסטים האלה בפרודקשן. עכשיו, כשמדברים ולהריץ טסטים בפרודקשן בווליום כזה גדול, אתה צריך קצת, אתה צריך גם לדעת איך לבנות טסטים, שזה אתגר מהותי, איך לבנות הטסט באמת בפרודקשן, ואיך באמת לקבל את האינדיקציות הנכונות, ואתה יכול לעשות את זה בהרבה מאוד רצון טוב, אבל אתה צריך חדשנות, ואתה צריך קצת התערבות פיתוחית, כדי לעשות את זה, ולחשוב קצת מחוץ לקופסה, איך באמת, למרות שאתה מקבל את האינטואיציה הכי רצינית, או הכי מהירה של מפתחים, אין סיכוי שאתה מריץ לפרודקשן, אתה לא עושה לי את זה, או של גוף הסקיורטי, אז בתוך כל הלימיטיישן האלה, האתגר הגדול בעיניי אצלי, זה איך לוודא שהביזנס של הלקוחות שלי עובד בפרודקשן, כל הזמן, כל הזמן, ולתת על זה אינדיקציה. אחרי זה אולי נפרט רגע מה צריך לעשות, או איך עושים, או מה חשבנו שצריך לעשות, תוך כדי הזמן, ושוב אמרתי, לא ידעתי את זה לפני, ולא בכך מה שאני עושה היום, זה הדבר הנכון, לא בכך. זאת אומרת, אני מניח שאני עושה מה שנכון, ככה שאני חושב שהוא נכון היום, יכול להיות שאני אלמד וישמע עוד צורות אחרות, של איך תוקפים את הדבר הזה, שמהם אני יכול אפילו להשליך על מסקנות אחרות שיש לי היום. יופי, תודה. תום. טוב, דבר ראשון, נעים מאוד, תום, בעולמות ה-QA 11 שנה, בואי. טוב, אז אולי ככה במין הקדמה לפני הדבר הזה, אז יש סוג של קו מקשר לבין מה שדני דיבר עליו, למה שאני הולך להציג ולדבר עליו. בעצם בדיקות בפרודקשן, מה המצב של פרודקשן, איך אנחנו שומרים איכות על פרודקשן,
אצלם עושים בדיקות, אצלנו זה בעצם איסוף של הדאטה וניתוח שלו, ולעשות מוניטורים. אז בעצם, אז אני תום, QA lead בארטליסט, זה בערך שנה בחברה, ובעולמות ה-QA 11 שנה. לפני זה הייתי בוויה, בסירז ישראל, ובחברת אמפרס, שזה החברה שמפתחת את שופ של כיפת ברזל, למי שמכיר. בעצם מה שאני אראה היום זה על איך אנחנו מעלים מודעות לאיכות בעולם שבו המפתחים הם אלה אחראים על האיכות של הפיצ'ר. שזה, אני יודע שזה לפעמים, בחברות מסוימת מין טאבו כזה, של מפתחים לא אחראים על איכות של פיצ'ר, אז אצלנו הם כן. וזה תהליך שקרה בשנה האחרונה. אבל לפני זה ככה בואו נכיר טיפה את ארטליסט. אז ארטליסט היא חברת מוצר בעולמות המוזיקה והווידאו. אנחנו מפתחים פלטפורמה שבונה קטלוג של אסטים דיגיטליים ליוצרי תוכן. יוצרי תוכן הם יכולים להיות יוטיוב, אינסטגרם, טיק טוקרים, וזה יכולים להיות גם יוצרי פרסומות של נייק ואדידס ומרצדס, ועורכי סרטים של נטפליקס וסרטים וסדרות של נטפליקס. האסטים הדיגיטליים משולמים בהמון המון סדרות וסרטים שלהם. זהו בגדול, הפתרון שלנו לאותם יוצרי התוכן זה בעצם העולם הסבוך הזה של זכויות היוצרים. אז בעבר, אם היית רוצה להוריד סרט, סליחה, מוזיקה ולהשתמש בו בסרט, היית צריך לשלם מלא כסף ולא היית יכול להשתמש בזה בכל מקום, וזה היה הבעיה. אז זה הפתרון שנתנו להם, עושים מנוי ופשוט אפשר להשתמש באסט הדיגיטלי ברישיון. הוצאת על החברה, אז אנחנו הוקמנו לפני 6 שנים בקיבוץ אפיקים בעמק הירדן, והיום אנחנו גם נמצאים ברעננה ובתל אביב, עם מעל 320 עובדים. בשנת 2022 גדלנו מפיתוח של 20 איש ל-100 איש. אז ה-20 איש היו מחולקים ל-3 צוותים, והיום אותם 100 איש מחולקים ל-3 קבוצות, שכל קבוצה עם 2 צוותים, וזה ככה אתגר מאוד משמעותי מבחינת הגדילה, ואיך שומרים על איכות ועל תרבות בתוך גדילה כזאת. אז הגדילה הזאת גם הובילה לשינוי מאוד משמעותי באיך אנחנו עושים איכות בארטליסט. אז זה גם התפקיד שלי שם, זה להוביל את תהליכי האיכות בתוך הצוותים, לעזור להם להבין מה זה איכות, איך עושים איכות, איך כותבים טסט פלן, שמפתח ידע איך כותבים טסט פלן, זה משהו משמעותי, איך לעשות תהליכים של הפיצ'ר לפני שבכלל כותבים שורה אחת של קוד. אז מה שהשתנה בעצם, היינו ב-QA קלאסי של gatekeeping, ומשם אנחנו עברנו ל-shift left approach. אז ב-shift left approach בעצם המפתח הוא זה שאחראי על כל הפיצ'ר, פיתוח, דזיין, QA, דיפלוי, על הכל. ולא רק המפתח עשה שינוי, אלא גם ה-QA עשה שינוי. אז בעצם הוא כבר לא עושה בקרת איכות של פיצ'ר, הוא עושה העצמת איכות, הוא גורם למפתחים להיות טובים יותר באיכות. זה יכול להיות לכתוב את הטסט פלן, כמו שאמרתי, או ליצור תהליך של ניהול סיכונים שיש בשלב הדרישות של הפיצ'ר. זהו בגדול. אז כחלק מהשינוי הזה, אנחנו גם רוצים לעזור להם לבדוק את עצמם יותר טוב, להבין מה קורה בפרודקשן, אז אנחנו רוצים לפרוס להם רשתות הגנה. אז חלק מהרשתות הגנה יכולים להיות תהליכים, וחלק יכולים להיות גם כלי ניטור של לוגים, של איבנטים, ובעצם ניטור בזמן אמת. עכשיו, מה זה ניטור בזמן אמת? זה לקחת מטריקה מאוד מאוד ספציפית, שאם נסתכל על הדוגמה פה של הורדות של יוזרים משלמים, וברגע שזה יורד מתחת לסף שקבענו מראש, להוציא התראה לצ'אנל, לגרום למפתח להבין שאוקיי, הדיפלוי עשה באג, לתקן ולהחזיר חזרה. זה בעצם בשעה. בשעה הייתה נפילה, תיקון, עלייה חזרה. שזה מבחינתי גרף כזה הוא win בתהליך. כי המפתח הבין לבד שהוא עשה טעות, תיקן את עצמו, והאימפקט על המשתמשים היה קטן יותר. זה ניטור של פרודקשן, אנחנו בעצם לא יוזמים אינטראקציה באתר. אנחנו אוספים את כל המידע, בגלל שאנחנו B2C, אנחנו אוספים את כל המידע שיש לנו על אותם משתמשים, ומאפיינים בדיוק באיזה נקודה אנחנו רוצים להיכנס. אבל אז זה בדיוק על איך הגענו להתראה על באג.
אז בעצם היו ארבעה שלבים לתהליך. השלב הראשון זה להגדיר איזה תהליכים, שזה מאוד מאוד דומה למה שעושים באוטומציה, של איזה תהליכים אנחנו רוצים לבדוק. אז כאן זה איזה אירועים עסקיים אנחנו רוצים לבדוק. רצינו לדעת באיזה כלי אנחנו רוצים לעבוד, באיזה תדירות למשוך את המידע, איך אנחנו נדגום את המידע, איך אנחנו נטריע עליו. ואחרי שבחרנו כלי, זה באמת לעשות POC, לראות שזה באמת מחזיק מים, שאנחנו מקבלים value מהדבר הזה. וברגע שרואים את ה-value, ישר שבוע אחרי שהכנסנו את הכלי, תפסנו שני באגים בפרודקשן, אז ככה, אז באים מנופים, מנופים רואים, רואים? זה עובד, בואו נעבוד עם זה, קדימה. אז אחרי שבחרנו את הכלי והראינו התכנות, אז לחבר את ההתראות שהגדרנו על הפלואים הראשונים, לחבר אותם לצוותים, לשלוח לסלק צ'אנל הנכון, לתייג את האנשים הנכונים, לדעת בדיוק מי צריך לטפל בבעיה כשהיא קורית, ולקצר את המעגל הזה של תקלה. הכלי שאנחנו משתמשים בו הוא אנודות. אנודות זה כלי שמזהה אנומליות בדאטה על ידי למידה של האירועים העסקיים, בהשוואה אל העבר ומה שקורה עכשיו. זה בעצם מה שראיתם מקודם, שהיה בייסליין כזה כחול, זה מה שהיה לנו בעבר עם טווחי השגיאה המותרים, זה כל הזמן משתנה, כי הדאטה כל הזמן משתנה. זהו, יתרונות חסרונות די רשום, אז אני לא אחזור עליהם. ככה נראה דשבורד של חלק מהדשבורד העסקי שלנו. אתם יכולים לראות שיש לנו מדיה דאונלודד לפי סוגי היוזרים שלנו, יש לנו ויזיטים לפי מדינות, יש לנו הוספה למועדפים, יש לנו הוספה לקולקשן. אז ככה זה מטריקות ביזנסיות שאנחנו רוצים לראות ותמיד להציג, שזה תמיד יהיה בפרונט. תמיד המפתחים יכולים לגשת. זהו, בפוסט פרודקשן זה נותן לנו לעלות על בעיות מאוד מהר. אם התהליך העסקי נופל, אנחנו יודעים את זה ישר. אז יש את זה שעולים על זה ישר, וגם התמונה הגדולה היא תמיד מול העיניים של המפתחים. הם צריכים שהמודעות שלהם על איכות היא עכשיו מול העיניים. שברתם משהו, אתם יודעים ששברתם. תמיד אפשר להסתכל על זה. זהו, וטיפ עוד ממש קטן לגבי הדבר הזה. אפשר בדברים כאלה להתחיל ממש בקטן. כלומר, לא צריך פתאום את כל הביזנס, יש לנו מערכת גדולה, את כל הביזנס פלו. לא, להתחיל עם משהו קטן, לראות שהוא עובד. זה אולי כאילו גם ה-two sense, לראות שזה עובד, ואחרי זה תמיד אפשר להתרחב לכל התהליכים, למדוד יותר את שאר התהליכים שאנחנו רוצים לעשות. זהו. יופי. יש לי שאלה, בבקשה. איך המפתחים קיבלו את התוספת, את התוספת האחריות הזאת, שכאילו עכשיו אין להם את הסעירים לעזאזל, אלא יפה להם את האחריות, איך הם קיבלו את זה? שאלה מעולה. בסופו של דבר, מפתח שיש לו גם state of mind של quality, הוא הופך להיות איש מקצוע הרבה יותר טוב. אז full stack developers, אז כן, לא צריך להגיד זה לי, אבל הם הופכים פשוט להיות לאנשי מקצוע טובים יותר. ולא רק זה, הם מקצרים את הזמן שלהם לעלייה לפרודקשן. יש את הזמן הזה של הפינג פונג בין פיתוח ל-QA, הנה גרסה, הנה בג, הנה תיקנתי, אבל זה לא עובד. אתה בטוח שבדקת בלוקלי? כן, בדקתי בלוקלי. אין את זה. אם הוא בודק בלוקלי, אחלה, מבחינתו, מוכן לפרודקשן, שגר. זה אחריות שלך. אשמח לשאלה, אני חושב שדיברת בעיקר בפרשיף, זה גם נושא שאנחנו מתעסקים בו הרבה, אבל ודווקא מהניסיון של שתי שאלות מקצה לקצה. הראשונה, זה איך יצרתם שיח, כי אנחנו עושים על המחנים, ואיך אנחנו מבינים את זה, אנחנו מבינים את הקשר. ומהצד השני, דווקא בקצה שאנחנו מדברים על האיכות והבדיקה, המפתח בסוף יושב בכלל בפרטים אצלכם, או במאה, אז בפרטים, בפחות ובפיצ'רים, כשהוא מפתח את הפיצ'ר שלו, הוא לא רואה את כל התמונה, ויהיה בכלל מה זה אומר בהם, איך יצרתם את הקשר הזה שאנחנו עושים גם אוקיי, אז אני אתחיל עם החלק הראשון. החלק הראשון זה היה בעצם לרתום מלמעלה את הראשי צוותים לתוך התהליך הזה ולהראות להם את ה-value של הדבר הזה. אז בזה היה לי עבודה יחסית קלה. מה-VP R&D עד לראשי הצוותים, הם גם היו באותו ראש בדיוק. הם מבחינתם אמרו, אנחנו לא רוצים QA בכלל. כלומר,
לא, אין, אנחנו לבד, לא צריך. אז, אז מאותם 100 אנשים באינג'ינירינג, יש לנו היום 8 QA ידניים ועוד 4 אוטומציה. אז זה, יש QA בתוך התהליך, אבל הוא אחראי על דומיין. כשאתה שואל איך, השאלה השנייה, איך מפתח ניגש לפיצ'ר קצה לקצה, אז בסופו של דבר הוא נמצא בתוך דומיין, הוא לא יוצא מחוץ לדומיין שלו, כלומר, יש לו ידע דומייני שהוא עובד בו, למשל, application, front-end, אז הוא יודע במה הוא עובד, ה-QA מלווה אותו לכל אורך התהליך של הפיצ'ר, הוא לא עושה hands-on testing, אבל הוא נמצא בקיק-אוף, הוא כותב את הטסט פלן, כדי כאילו, לעזור למפתח להבין user state, נותן לו את ההשראה על איך לבדוק את עצמו, הוא עוזר לו ב-exploratory testing, אחרי שהמפתח אומר, עשיתי deploy לטסט 15, עושה איתו exploratory testing, כי הוא מכיר את הפיצ'ר, כי הוא היה בקיק-אוף, אז הוא יכול לתת שם את ה-added value של איש QA לתוך התהליך, איש QA הידני, וזה לוקח זמן גם לעשות את זה. המפתח גם עושה את ה-range, כאילו להכנה של הדאג, הוא עושה הכל, הוא אחראי על הכל, אבל ההתנעה של הדבר הזה, של הניהול סיכונים ומה צריך לעשות, זה קורה בקיק-אוף לפני, ה-QA הוא שותף, הוא שותף לכל הפיצ'רים, לא רק לפיצ'ר מול המפתח, לכל הפיצ'ר, אה? שיפלף, כן, לא דומה? יופי, אני רואה שהקהל כבר יש לכם שאלות, אני רואה אנשים... מה, קורלס? שאלה לתום, היוזמה של השיפט-לפט הגיעה מההנהלה, הגיעה מה-QA? זה היה די משותף, מה-VPR&D עבדתי בחברה קודמת, הוא ידע מה המיינדסט שלי, אני מאוד מאוד תומך באפרוץ' הזה, אני חושב שזה דרך שהיא מאוד מאוד נכונה לעבוד במוצרים מסוימים, כן? לא בכל מקום אפשר לעבוד ככה, וגם בחברות מסוימות, אז זה היה די הדדי. ומרגע שהגעתי, דחפתי את זה לשם. תודה. אוקיי. יש לנו עוד מישהו שרוצה לשאול? דן. היי. ספציפית לגבי סימילר ווב. איך ה-QA בא לידי ביטוי בעולמות כאלה גדולים של דאטה? איך זה באמת, כאילו, איפה אנחנו, אנשי ה-QA נכנסים בתוך כל הבוץ הזה? סליחה. אוקיי, אז יפה, יפה שאתה שואל. כי זה באמת משהו כשאני התחלתי לעבוד שם זה מאוד הטריד אותי, משתי בחינות, גם איך אני אשתלט על כל הדאטה הזה, ואיך אני לא אשתעמם מכל הדאטה הזה. אז אני חייבת להגיד שאין לי רגע אחד משעמם, זה באמת מאוד מרתק לראות את כל התהליך קורה, ואני לא בודקת את כל הדאטה, אני בודקת נקודה אחת, ואני הולכת איתה אחורה עד הסוף, אני רואה איך התהליך עובד, אני רואה, הרי... יש לנו כמה end points במערכת, כמה דוחות שאנחנו מוכרים ללקוחות. אז אני לא בודקת את כל המוצרים שאנחנו מוכרים תמיד לכל הלקוחות. אני לוקחת מוצר אחד מדגמי ועוברת איתו את כל התהליך. אני לוקחת מוצר אחד שהיה בו באג. אני לוקחת מקרה שאני יודעת שהוא מאוד נפוץ אצל משתמשים. יש את השלב של לאסוף את הדאטה באמת ולהכניס אותו. זה שלב שאנחנו מקבלים מוכן מסימילר. את היחסון דאטה, אבל משם, ברגע שהוא אצלנו, אני יורדת, כאילו אני גם קרצייה, אני יורדת כאילו עד הסוף, תגידו לי בדיוק מאיפה זה הגיע, ולמה פה אני רואה 20, ובדאטה בייס אני רואה 10, ובודקת ככה את כל התהליך. למה אני רואה בעצם חוסר התאמה. אז לאיסוף דאטה והכל, יש בדיקות אוטומטיות שרצות. המפתחים שלנו בעצם... כל פעם שאנחנו מעלים דאטה חדש, יש להם איזה בדיקות סנאפשוט כאלה, שבעצם אומרות, אני עכשיו בודק את החודש הנוכחי, לעומת החודש הקודם, תראו לי אם הייתה עלייה של 100. ואז הם בעצם מציף, אני סתם נותן לדוגמה, ואני גם בודקים את החודש הנוכחי מול אותו חודש שנה שעברה, כי לפעמים יש, אנחנו עובדים עם אמזון, אז יש בלק פריידי, סייבר מנדי, יש כל מיני קמפיינים, יש דברים שהם, זה שאתה בודק את זה בנובמבר מול דצמבר, לא באמת אומר לך, כי עכשיו יש קריסמס, אז צריך לבדוק את הנובמבר הזה מול הנובמבר שנה שעברה. ואז לראות באמת, ויש להם באמת בדיקות מחברות של פייתון שרצות, ומציפות להם את העניינים האלה.
אם אני אבדוק את זה אצלי בפלטפורמה, זה לחפש מחט בערימת שחת, זה בלתי אפשרי. אבל כן אפשרי לקחת איזשהו מקרה אחד שאני רואה באמזון שהמוצר שייך לקטגוריה כזאת, אצלנו לקטגוריה אחרת, ולזרום לאורך כל התהליך ולהבין איפה זה נפל ומה קרה ולמה אנחנו לא מציגים את זה נכון. בג, בקיצור. הרמת את היד? אוקיי. לא אני. קודם כל, את ההשראה. אני אשמח לשמוע כ-QA lead איך בעצם אתה שולח במרכאות את הבודקים לחקור את השטח. הרי יש קשיים, צריכים משהו לפתור את הבעיה, מה עם ה-1, 2, 3 שאתה שולח או ביחד מחליטים מן הסתם על מה יוצאים לשוק ובוחרים את המוצר או שני מוצרים, ואיך בסוף מתקבלת החלטה מהו הנכון ביותר, מה עם הפרמטרים. אז במקרה הספציפי שאני תיארתי, זה לא היה עניין של מוצר שצריך לקנות או משהו כזה, זאת אומרת, לא היה באמת צריך לעשות איזשהו מחקר שוק ואז להביא מוצר ולהגיד, אוקיי, בואו נעלה אותו לאישור לכספים ולדברים כאלה, זה פשוט היה מוצרים חינמים שיכולים להשתמש בהם. מהבחינה של איך מוציאים QA'ים החוצה לעשות את זה, אז בגדול, מעלים את הבעיה, אנחנו בדיילים, בוויקלים, אנחנו יושבים ואנחנו אומרים, אוקיי, איך אנחנו מגיעים לפתרון הזה, מעלים, דבר ראשון, מעלים הצעות לאיך מטפלי, איך אפשר להתמודד עם הבעיה הזאת עכשיו, מנסים אותם, כל ה-QA'ים תמיד שותפים לזה, כי בסופו של דבר הם אלה שנפגעים מהדבר הזה, זאת אומרת, הם אלה שמבזבזים את הזמן, הם אלה שבסופו של דבר יכלו לעשות דברים אחרים בזמן שאנחנו נתקלים בבעיה שהייתה לנו. מנסים דברים, ברגע שדברים לא עובדים, זה די טבעי ללכת ואוקיי, אולי יש איזשהו חיפוש גוגל שיכול לתת לי את הפתרון, הרבה פעמים זה כל מה שצריך לעשות, חיפוש גוגל של איך אני עושה וירטואל קאמרה למה שזה לא יהיה, ואתה מקבל את איזשהו כלי חינמי ויוצא משם. במקרה הזה, אבי עשה את זה על דעת עצמו, פשוט בא אליי יום אחד ואמר לי, תקשיב, יש את הדבר הזה, בוא ננסה אותו, ניסינו, היה את האיטרציות האלה שסיפרתי עליהן, וזה, בהתחלה זה לא עבד, אבל זה היה לגמרי יוזמה אישית שלו, שאומנם נבעה משיחות שהיו לנו גם אישיות וגם צוותיות, אבל בסוף דבר זה צורך שקם בגלל שהם רוצים להקל על עצמם ולגרום לעצמם להיות יותר יעילים. כי בסופו של דבר יש לנו דדליינס ויש לנו, אנחנו סטארט-אפ, אין לנו הרבה זמן להתבחבש. זה משהו שנוצר. במקרה הזה זה לא דרש יותר מדי אישורים, זה פשוט היה, שמים, עובד. במקרים אחרים זה יכול לקח קצת יותר זמן, אבל זה לגמרי היה יוזמה מאוד מאוד מבורכת, שהתקבלה גם בצורה מאוד מאוד טובה על ידי המנהלים הבכירים מן הסתם. יופי, תודה. אני רק אחתוך רגע, כי אני רוצה לשאול שאלה לפני שאני אשכח מדני. אמרת שנכנסת לתפקיד הזה, גילית שיש דברים שהבנת שאתה לא יודע, ואנחנו תמיד יודעים שהשלב הראשון ב-enlightenment זה להבין מה אתה לא יודע. האם את יכול לשים דגש על משהו שאתה למדת? האם בגלל הביג דאטה היית צריך ללמוד קצת יותר על דאטה סיינס, לבצע את הבדיקות? אני לא חושב שדאטה סיינס זה מה שלמדתי, אבל אני חושב שקודם כל ההבנה, נפל לי הסימון שהבנתי את הסקייל של המוצר, והתפיסה שאומרת שאני צריך להריץ את זה בפרודקשן, ואז אני מנסה להבין שמה שאני כותב, אנחנו כותבים את הטסטים בפייתון, פייטסט, מה שאני כותב בלוקל שלי הוא לא בהכרח עובד אותו דבר בפרודקשן שלי, כי הסקייל הוא לא אותו דבר, ופתאום אם סרוויס צריך להיות רזיליאנס, אז הטסט שלי פתאום הפוך להיות, צריך להיות הרבה הרבה יותר רזיליאנס, ואז הבנתי שזה הרבה יותר מורכב, ונניח והגעתי כבר לפתרון הטכני או הטכנולוגי, איך אני מתערב בפרודקשן, מבקש מפתחים, להכניס קוד, אני יודע, זה נשמע קצת, להכניס קוד שהתייחס לטסט דאטה שאני מכניס למערכת בצורה אוטומטית כל הזמן, התייחסות אחרת או התייחסות דומה, בדיוק כמו של לקוח, אז גיליתי, ואני מריץ הרבה מאוד טסטים, אז הבנתי איך אני אוסף את כל הנתונים האלה, כי זה מסה של נתונים של טסטים, אנחנו מריצים בסדר גודל של, על כל סביבות העבודה, גם פרודקשן וגם סביבות שונות, סדרי גודל של מאות אלפי טסטים ביום, ואז איך אני באמת עושה לזה קולקשן, באיזה מוצרים, דיברו פה על אנדות, אז אנחנו בחרנו ב... כל חברה שהיא בסאס או מתעסקת בהרבה דאטה או אני מניח שהיא רוצה איזשהו observability tool,
אנחנו עובדים עם דאטה-דוג, אבל עדיין לא מספיק רק למצוא את הבעיות, אלא איך אני עושה להם אלרט, ואז קיליתי כל הזמן את הפערים שיש לי, וזה פערים שהם, כל פעם אתה מגיע לאתגר חדש, מי באמת איך לכתוב את הטסט, איך להטריע עליו, איך אני מנהל כל כך הרבה התראות, אני מה, אני עכשיו מגדיר התראה פר טסט, האם אני עושה את זה כ-infrastructure as a code, אני משתמש בעוד טולינג אחר, שמנהל את הדבר הזה עבור כל הקוד שירת ועושה טסטינג, וכמה באמת זה טוב, וכמה באמת אני יכול להטריע עבור, אקטיבית עבור מפתח תתעורר, באמצע הלילה, או תתעורר בשש בבוקר, או תתעורר עכשיו, כי יש בעיה בפרודקשן, כי משהו נופל, ולמרות שהוא לא עשה שום דיפלוי, כי ספוט נפל, כי third party עשה משהו, או מיליון סיבות אחרות, או באמת איך אתה מנתח את הדאטה לאורך זמן. זאת אומרת, אתה יכול להשתמש בזה בהרבה צורות, כי בסוף בסוף שאתה מריץ הרבה מאוד טסטים, אז יראו פה אנדות לראות דאטה של פרודקשן ולהבין תופעות, אבל גם אם אתה מייצר הרבה מאוד, אתה יכול לראות ולשלוח מטריקות אובר טיים, ולהבין למה טסט מסוים נופל לך ב-12 בלילה תמיד. איך יכול להיות? או למה הוא נופל כל שני בשעה, או שמתחיל להסתכל לא פר טסט, או לא פר ג'וב, אלא טרנדים, ואתה מייצר הרבה מאוד אלפי טסטים ביום, אתה צריך להבין, רגע, למה, האם באמת גם יש קורולציה בין ההתנהגות של הדאטה של הפרודקשן, לבין הטסטים שלך? האם באמת לקוחות מדווחים בעיות והטסט שלך לא דיווח? אז כל הפער הזה או העולם הזה של פרודקשן, לא הכרתי לפני, הכרתי פרודקשן, אבל לא פרודקשן כזה, והאתגר הטכנולוגי היה גם לדעת לכתוב את הטסטים, שהוא שונה לגמרי, לכתוב טסט בפרודקשן, אני יכול אחרי זה להרחיב אם זה יעניין, מה לי לפחות, וזה התערבות צריך בפיתוח, כי צריך התערבות, כי אי אפשר, רק בזה אולי אני אסיים, אי אפשר לזרוק או לסמלץ דאטה שנכנס לתוך פרודקשן, שהוא עובר בתוך קפקא מסאג' עם מיליוני הודעות, ולנסות לפתוח קונסיומר ולחכות בשאיפה לקבל אותו, ואם יש לך 4,000 כאלה, אוקיי, יאללה, אני אחכה או אקבל טיימאוט, ברור שלא, אתה צריך איזושהי התערבות אחרת, שהדאטה שלך לזה, יהיה לו איזשהו מראה, או יהיה לו איזשהו יכולת לעשות לו החוצה, לעשות לו אקסטרקט, ולאסוף אותו, ולאגרג אותו, וליצור דשבורדים מעליו, לא פריצה, כי לא בהכרח מעניין אותך באמת פריצה. אז זה הפערים שהגעתי, הבנתי, וזה לא משהו שיפצה ביום אחד, זה לקח כמה שנים להבין, ולגדול עם החברה, שיש לה אינפרסטרקצ'ר וטולינג, וזה הכל הרי קאפל בתוך האנג'ינירינג, כמה יש לאנג'ינירינג דברים, וכמה אתה יכול להמציא את הגלגל מחדש, או לרכב על זה, כדי לייצר מכפיל כוח הרבה יותר גדול. יופי, תודה. אוקיי, חזרה לקהל. מי הבא בתור? המיקרופון אצלי. האמת היא, זו הייתה שאלה מקדימה גם לדני, שרציתי לשאול, באפסלייר, בגלל שאתם מתעסקים בפרודקשן, כמות כזו של טסטים, ואמרת שאתם קודם כל בודקים גם בשביל הלקוח, ונראה לי גם הראשון זה הלקוח, אבל איפה זה אתם, בעצמכם? איך אתם בודקים את עצמכם, שמה שאתם עושים הוא נכון, איך אתם מייעלים את עצמכם, או איך אתם מאתגרים את עצמכם לדעת שבכלל הטרנדים הם נכונים, להפעיל קונסיומר על קפקא זה נחמד, אבל אם גנבת עכשיו את השאילת הזו בקונסיומר, אחרי זה תשלם על זה ביוקר. איך אתם בעצם יושבים, בודקים את עצמכם, מנהלים את זה, דוגמה? הרקת אותי. בכיף בשביל זה אני פה. אני חושב באמת איך אני בודק את עצמי, הרי כבר היו לנו מקרים שאנחנו בודקים לא נכון. זה ברור, כן? קודם כל, בגלל שאתה מריץ המון טסטים, אתה יכול לזהות טרנדים, ואתה חייב לראות קורולציה קצת למה שקורה בפרודקשן. לא יכול להיות שאתה לא תראה קורולציה, זאת אומרת, לא יכול להיות שאצלך הטסט נופל, וצל לקוחות לא נופל, עכשיו, אז יש בעיה, או שבאמת לקוחות, וואלה, לא מדווחים על זה משהו קטן, שוב, מערכת סאס, יכול להיות שזה רגע פייג' היה ווייט, הוא עושה רפרש, הוא חוזר, נכון? כאילו, לך תגיד, לקוח ראה את זה, מה, בסדר, הכל בסדר. אז אתה צריך כאילו לראות קורולציה בין הדברים. זאת אומרת, אם אתה לא רואה קורולציה, יש פה בעיה, או שהטסט שלך לא טוב. עכשיו, כשיש לך מערכת אובזרביליטי, שאנחנו בחרנו בדייטדוג ואוספים אותה, אז זה לא רק לתת לך, זה מנגנון מעולה לראות כמה הטסטים שלך באמת טובים. האם באמת הם נופלים, כמה הם נופלים, אתה יכול להגריג אותם, כמה הם פלייקי, כמה אולי זה אותו טסט, ואולי אתה גם מזהה באמת תופעות אחרות שהן באות לידי ביטוי לגמרי, שבסוף אתה רואה את זה, שזה כנראה לקוחות פשוט לא פותחים על זה באגים. הם רואים את זה, זה פשוט, חלקם אולי זה כואב יותר, חלקם זה כואב פחות, זה פעם משתחזר, פעם לא, אבל איזה מנגנון לי יש כמוביל את הגילדה של הקואליטי לבדוק שמה שאני עושה הוא נכון? בסוף, אני יכול להגיד שזה במספרים, כמה באמת אתה מוצא באגים?
כמה באגים באמת תפחו לקוחות יותר ממך, הם מדווחים יותר ממני. אני כבר יכול להגיד לכם בפרודקשן, לא יכול להמציא משהו אחר, הם מדווחים יותר ממני, וזה משהו מאוד כואב, ואיך אני נותן אלרטים לפעמים לפניהם, לפעמים אני גם מזהה את זה, אבל לא מספיק נותן את האלרט כמו שצריך למפתח. אתה יודע, הבאגים גם יש בכתיבת קוד, אנחנו עוזים על קוד, אז זה כבר מתחיל עכשיו תהליכי פיתוח, איזה קוד ריוויו אתה עושה, כמה באמת אתה כותב נכון את הטסטים שלך, אז אין לי איזשהו, זה לא יושב לי בראש היום כל הזמן, אומר, האם אני בודק שאני עושה נכון, אתה חייב, דיברת על קונסיומרים, אז פה למעשה אני לא פותח באמת קונסיומר לפרודקשן, אני פשוט מתערב בתוך פרודקשן בצורה אחרת, אפרופו אם אני עכשיו רוצה למשוך דאטה מתוך קפקה שהוא עצום במסג'ז, אז פשוט הכנסנו לתוך הסרוויסים עצמם לוגיקות, שאם זה דאטה של טסט, והוא יודע לזהות שזה דאטה של טסט, הוא פשוט עושה ריפליקציה לדבר הזה לקפקה קלסטר אחר, מעל זה הוא מאנדקס אותו לפי מה שאנחנו רוצים, ואז בטסט האוטומטי אני גם יודע למשוך מתוך הקפקה, אבל זה כבר קפקה שלי, אבל אתה יכול לפתוח עשרות קונסיומרים על קפקה, אין בעיה, אתה יכול לקרוא את אותו מסג' מהפעם, חוץ מהריטנשן שלו שהוא ייעלם, אז אין פה בעיה, אבל זה לא יושב לי בראש, אני חייב להגיד לך ש... כמה באמת אנחנו, חוץ ממטריקות הכי פשוטות, כמה coverage יש, כמה, לא coverage באחוזים, כי זה לא נותן לי הרבה, אבל כמה באמת אנחנו מפספסים מול הלקוחות, כי שורה תחתונה, כמה הלקוחות מרוצים, זה יכול להגיד מיליון תהליכים, בסוף כמה באגים משמעותיים הם מקבלים, שם אתה צריך להימדד, אתה יכול להימדד בהרבה דברים, אבל שם בסוף בשורה התחתונה, זה לא נעים להגיד, אם אתה לא מצליח לתת ללקוח שלך בסוף פרודקט יותר טוב, תבדוק את עצמך. אני חושבת שזה רלוונטי לכולנו. כאילו, מי בודק את הבודקים? אף אחד, ובסופו של דבר, הדברים הכואבים מגיעים ללקוחות. בדיוק, זה תמיד השאלה, מי בודק את הבודקים? מי הפרודקט של האוטומציה? מי הפרודקט? אנחנו בסוף... אף אחד לא בודק אותנו, אתה מבין. אבל פה בדיוק נכנס העניין הזה של... אני בתור QA, אני מצפה לקבל מוצר עובד, כשבדקו אותו, שהמפתח כבר בדק אותו, והעלה והפעיל, ובעצם הריץ, וראה שזה עובד, לא רק כתב ושיגר. זה מבחינתי, זה סטנדרט מה שאתם עושים. אני גם מחנכת את הצוות שלי ככה. אז זה דבר טוב, אז את נמצאת במקום מאוד מאוד טוב. לא כזה מצליח לי לפעמים, אבל... אם זה מה שאני יכול להצביע עליו, שזה הדבר באמת שהכי קשה להטמיע, זה להטמיע תרבות. להטמיע תרבות זה ריצה בטווח מאוד מאוד ארוך, עם כל הזמן צ'קאפים קטנים, שהתהליכים שרצית שיקרו קורים, שאנחנו משתפרים, שאנחנו לומדים מהטעויות. יש טעויות. רטרו מבחינתי פגישה מאוד מאוד חשובה, אם יש כישלון. אז רטרו, גם אם QA הוא לא אחראי על הבדיקות, הוא נכנס לשם באופן פעיל. כלומר, איפה בכל התהליך היפה שבנינו, איפה נכשלנו? ואיך אנחנו יכולים לשפר אותו? לא מתוך נו, כי זה... כי אין מה. זה מתוך איך אנחנו עושים את זה יותר טוב, איך אנחנו שומרים על פרודקשן יותר טוב, ובסופו של דבר איך הלקוח מקבל את חוויית המשתמש הטובה ביותר, ואת הפיצ'ר שהוא היה צריך לקבל. אני חייב, שאלו אותך מקודם, כאילו איך הצלחת להעביר את השיפט לפט, או מה המפתחים אמרו, אני חושב שאתה שאלת את זה, בסוף, השאלה, אם זה תרבות, אצל מי אקאונטביליטי, נכון? אז מי אחראי על המוצר, נכון? לא QA. עכשיו, אם בחברה יש שני עולמות מקבילים, יקומים מקבילים שחיים והוא עושה בדיקות, אז זה אומר שאו של אקאונטביליטי לא ברור, ואם אקאונטביליטי אצל ה-QA זה באמת קטסטרופה, בסוף אקאונטביליטי, בסוף שיש בג, שיש אישו בפרודקשן, המפתח מקבל את ה-PD. הוא ה-accountable. הוא צריך לוודא שיש לו מספיק שכבות, אין מ-end-to-end שמישהו עושה, אין מ-validated שמישהו עושה, אין שהוא unit testing, שאין integration. הוא עושה וניטור ומוניטור ואובזרבליטי שלו, והוא. זאת אומרת, אם החברה מבינה שה-accountability אצל המפתח, בסוף, ומגדירים שה-accountability אצל המפתח, אז עכשיו אתה רק צריך להסביר לו או לעזור לו איך לעשות את הדברים, אתה סך הכל עוד שכבה, אני אומר את זה קצת, סך הכל, אבל אתה שכבה נוספת, אתה לא שכבה מחליפה, והוא לא מדלבר לך משהו, זה ממש לא, הוא אחראי על הכל, הוא ה-accountable, הוא כותב את הקוד. אם המיינדסט הוא כזה, וזה לא מוריד כלום מהאחריות שלך, אתה סך הכל עוד, אתה עוד מקום לתת את השכבה הנכונה, הפוקוס על מה אתה עושה, אמרת, את לא בודק את הכל, ברור, את בוחרת נכון, מה לבדוק? כי אף אחד, אין סיכוי שאתה יכול לבדוק את הכל. זה בדיוק שם. ואם זה באמת שני עולמות מקבילים, שהוא כותב, מדלבר לך, ואתה בודק לו, אז ברור שהוא, זה לא יעזור. לא, זה בדיוק כמו שאמרת, אבל התחלתי דווקא מהשאלה הראשונה שם, זה איך אתה בתור מישהו מגיע מעולם הבדיקות, אוטומציה, לא משנה מה, עדיין אנחנו קצת דינוזאורים במחלקות, הגילדות עדיין נכנסות, הסקואדים זה משהו שעוד אנחנו מקדמים היום. אבל אתה בא בתור מישהו חיצוני ואתה רוצה עכשיו לדבר עם מישהו בשפה.
הוא מדבר בשפה אחת, אתה מדבר בשפה אחרת. ואתה רוצה לחבר את זה. החיבור הראשוני הזה, שהוא ידבר איתך עכשיו, קפקא, קונסיומרים, איך אני כותב את זה, איך זה, ואם אתה לא מבין את זה, אז הוא משתעמם, ואז איך אתה כן יוצא את התקשורת. בסוף זה גוף קצת של הראיות, אתה צריך לבוא ולהתמודד עם זה, וזה מסכת, וזה אירוע, ולכן אנחנו מדברים על לידים שעושים את זה, ומעלים את זה בעזרת VP ודירקטורים. לפעמים זה מגיע מכאב. כשמתעוררים בלילה הרבה, אז הוא אומר, הפג'ר דיוטי מצפצף. וואלה, וואלה, כאילו לא כיף לי לקום בלילה, אני רוצה לילה שקט, וואלה לא כיף לי עכשיו, ולא כיף לי פתאום לעמוד בפוסט מורטן, ולהסביר את כל הדברים, ולהגיד שלא היה לי את זה, ולא היה לי את זה, ואין לי ניתור, ואיך הלקוח ידע את זה לפניך, ואז אנחנו באותו מגרש, האקאונטביליטי, אבל אנחנו באותו מגרש, אני לא בא למצוא חבאגים, אני בא לתת עוד שכבה, מספיק טובה, כדאי שאיפה שאני אתן את הוואליו שלי, ואתה תיתן את הוואליו שלך, לכתוב את היוניט שלך, את האינטגרשן, את הסרוויס, את הקונטרקט, whatever. אבל אם אנחנו מבינים שאנחנו אותו דבר, באותו כובע, אז זה מפתח, זה המפתח הבסיסי. דרך אגב, רק דבר אחד, חשוב מאוד לציין שכל מה שנאמר פה, ותום אמר את זה נכון, מסווג. זה, מה? מסווג. לא, זה מאוד מאוד תלוי, זה מאוד, מאוד תלוי חברה ומצב, זה מאוד, זאת אומרת, אני בא עכשיו, הסטארט-אפ שאני עובד פה, בסך הכל שנתיים וקצת, ואנחנו עדיין לא שם בכלל, בשיפט לף, אני אפילו לא יכול לחשוב על המצב הזה כרגע, אבל אני חושב שהדבר הכי חשוב, ואתה גם אמרת, זה הרצון לשינוי, זאת אומרת, אם זה בא מלמעלה, למטה, אז זה כבר משהו שאוקיי, אם הם מוכנים, אז הם יסרקו את ההשראה לצוות שלהם כן לעשות את זה, ומן הסתם גם זה הדברים שאתה אומר עם הפרודקשן וההוראות האלה נכתבו בדם וכל הדברים האלה, אז כן, זה לגמרי, אבל זה לגמרי תלוי חברה, זה לא יכול להיות בכל מקום, מן הסתם זה תהליך ארוך, ואם אתה יכול להניע אותו ולהביא אותו למצב הזה, זה נפלא, אבל צריכים למצוא את התזמון הנכון להתחיל אותו נראה לי, בכל חברה. יופי, אני רק רוצה להוסיף עוד משפט אחד, קצת ארוך. רק תרימו ידיים מי יש אנשי ספורט בחברה שלכם. אל תתביישו. אוקיי. יצא לי, לפני בערך שהגעתי לפה להצטרף, לפגישות ספורט. ואז, בחורף שעבר, האחראי, הספורט ליד שלנו, אמר לי, עוד כמה שבועות אני יוצא לחופשת סקי, ואני צריך שתחליף אותי. אם אתה רוצה לדעת אם הבדיקות שלך עובדות ותופסות את הבאגים המשמעותיים, תחליף את מי שאחראי על הספורט לכמה ימים, ואתה תבין מהר מאוד מה קורה בשטח. וזה מה שיש לי להוסיף. דרך אגב, אני ביקשתי להיות הפוקל פוינט של הספורט בקבוצה שלי, לא בגלל הבאגים, כמו כדי להכיר באמת את הלקוח, ולהבין לאן הם הולכים, על מה הם מסתכלים, מה חשוב, מה חשוב פחות, להיות ממש המקור הראשון שמקבל את זה, ומבחינתי כל באג הופך להיות טסט קייס אחר כך. אגב, לספורט בדרך כלל שניגשים, זה היוזרים שהם מאוד אינגייג'ד, כלומר, כשהם חשוב להם המוצר, הם הגיעו לתקלה, ואם הם עשו את האקסטרה מייל של להגיע לסופורט, ולהסביר מה קרה להם. ללחוץ על הצ'אט הקטן שם בצד. לא, זה אולי ללחוץ על הצ'אט, אבל זה נותן... יש... כמה פעמים פתחת פניות לסופורט? זה לקוח משלם, זה סופורט. אני לא עושה את זה, זה נכון. אני לא אומר שעושים את זה, זה נכון. מי שמגיע לסופורט, ועשה את האקסטרה מייל כדי לעשות את זה, אז הצד שלנו זה להתייחס לזה ברצינות, ולחשוב איך הוא הגיע לזה, ואיך אני יכול לקבל תובנות על המוצר שלי, ואיך אני יכול לשפר אותו ואת התהליך שבו. אז סופורט זה סופר חשוב, כמו שאת אומרת, פוקל פוינט, זה גם זה חלק מהתפקידים אצלנו של ה-QA שיושבים בדומיין, של כן, לעבוד מול הסופורט ולעשות איתם פגישות דו-שבועיות, בקלוגים, להבין אימפקט של בג. אוקיי, למי יש את המיקרופון? קובי? טוב, יש לי שאלה לתום, אבל אולי רק משפט אחד על מה שאמרת כרגע. יחזירו לכם משוב בהתאם לכמה החברה מראה או המוצר מראה שאתם רוצים משוב. זאת אומרת, אם המשוב שם גלוי, מצוין. אם המשוב כמו בלינקדאין תעבור שבעה מדורי גיהנום בשביל לדווח, הסיכוי שמישהו ידווח יהיה נמוך יותר. מסכים. אני יכול להגיד לך אגב, בנוגע לזה, אני מצטער שאני נכנס, אבל במקרה יש פה שני אנשי ספורט מהחברה שלי, והם יכולים להגיד שהמשוב הוא מאוד מאוד אמיתי, גם מאוד מאוד קל להגיע לספורט שלנו, עד כמה שידוע לי, והמשוב הוא מאוד מהיר, ואנחנו גם מקבלים
אנחנו מקבלים הרבה מאוד פידבקים מאוד מאוד טובים על הספורט שלנו, על זה שהם מגיבים מהר ונותנים עזרה מאוד מהירה ופותרים בעיות, וזה משהו שמאוד מאוד חשוב, ואני חושב שכמו שאתה אומר, ספורט טוב רק שומר על לקוחות והופך את המוצר להרבה הרבה יותר טוב, אז לגמרי. בהחלט. שאלה לתום. אמרת מקודם שאם אני זוכר נכון שהבודקים כותבים את הטסט פלן והמתכנתים כותבים אחר כך את הבדיקות או מבצעים את הבדיקות בהתאם. למה עצרתם שם? למה לא לתת למתכנתים לכתוב מלכתחילה את הטסט פלן והבודקים יעשו להם רק רמה מסוימת של ריוויו, זאת אומרת ישדרגו אותו, יביאו עוד את הראייה שלהם? למה בעצם החלק הזה של העבודה הוא אצל הבודקים ולא אצל המתכנתים גם כן? דבר ראשון, שאלה מעולה. בגדול, כמו שאמרתי, זה תהליך מאוד מאוד ארוך, להפיל את התהליך הזה ביום אחד, או בחודש, או בחודשיים, זה קשה לאכול את זה. אתה צריך לעשות את זה בפייזים. אז הפייז הראשון זה אנחנו כותבים עבורם את הטסט פלן. האם הם מריצים את הטסט פלן? זאת כבר הופכת להיות בחירה שלהם. הטסט פלן בא לתאר את הקייסים שאנחנו רוצים לבדוק, את ה-user states, איך הפיצ'ר אמור להתנהג, איך הוא אמור לנגן ב-end-to-end, איך הוא נמצא בעיניים של הלקוח, זה מה שאנחנו מביאים לשולחן, ולבדוק האם זה עובד, זה עליו לגמרי. אם הוא החליט להתמת את כל הבדיקות האלה הידניות באוטומציה, אהלן וסהלן. אם הוא החליט להריץ את זה ידנית, אהלן וסהלן, זה אחריות שלו, זה רק עליו. והשלב הבא שאנחנו כותבים, זה השלב הבא, זה יהיה הוא כותב, כלומר בוא תכתוב, בוא נראה מה הבן, בוא נראה מה חסר, אם זה חסר במה שהוא כותב, זה גם חסר לו במיינדסט של איך הוא צריך לבדוק. השלב שאחרי הטסט פלן, זה no test plan דרך אגב, כי אם הוא יודע לעשות את זה לבד, למה הוא צריך לכתוב את זה? זה שלו. זה נשמע כאילו עוד חצי שנה אתם בים. זהו, זה... לא, אבל תחשוב, מה שאמרת, השלב הבא, no test plan, האמת, אני קצת, אני אגיד לך, אני חולק על זה, אני אגיד, אני אקח את זה, את המקביל לעולם פיתוח. אני אפתח מאוד בכיר. מוכשר. אני אעשה test design, אני אעשה design לקוד שלי, לארכיטקטורה, אני אתכנן את זה, ואני מספיק טוב כדי פעם הבאה לא לעשות את זה. אני לא חושב שזה נכון. זאת אומרת, אני לא מאמין בזה, אני חושב שבסוף, בסוף, תהליכים ופרוסיג'רים מקדשים משהו, הם באים, אי אפשר להשתפר בלי זה, והם באים לעזור לך, אם אתה עובד בשבילם, זה בעיה. קשה לי להאמין, זה לא קשור לטסט פלן, אני קורא טסט פלן מבחינתי, זה אותו דבר שיש למפתח דיזיין. אם הוא ידלג על זה, בסדר, אז אולי יש כמה כאלה, אבל בסוף, במסה ובסקייל, זה לא יעבוד. זה לא יעבוד, זה לא יכול להיות בתחושות של המיינדסט באוויר. אני לא מאמין בזה פשוט, קשה לי לראות את זה, עובד, אני לא ראיתי את זה עובד. אני מסכים איתך בעניין הדיזיין. לא, שבן אדם לא יעשה את הפלן שלו, כי הוא יודע כבר לעשות את זה בראש, הוא לא יעשה דיזיין, כי הוא יודע לעשות את זה בראש, כי זה בסדר. אני חושב שזה בסוף בא לשרת אותו, כי גם לדיזיין ולפלן יש ריוויוז. הכוונה היא ללא לכתוב טסט פלן, זה לדעת, אין דבר כזה פיצ'ר בלי דיזיין, זה לא קיים. אז זה לא לעשות דיזיין וטסט פלן, אלא להכניס כבר את הטסט פלן לתוך הדיזיין שלו, ואז אין לו את השלב הביניים. זה חלק מהזה, נכון. זה הכוונה, ברור שאת התהליך המקדים של דרישות, דיזיין, טסטינג והכל, זה לא משתנה, אבל הכלי של לכתוב טסט פלן, אין לנו כלי לכתיבת בדיקות, אין אצלנו. אנחנו בגוגל שיטס, פורטים את הסטייטים, פורטים את הקייסים, וזה של המפתח. אז השלב הבא זה יהיה בלי גוגל שיט, ישר לתוך הדיזיין. אוקיי, אני חושב שמישהו מאחורה הרים את היד. כן, באתי קדימה. אוקיי. אני קצת חוזרת לנושא הקודם של הקואליטי. אנחנו כן הצלחנו להטמיע תרבות, כלומר, מפתחים כבר מסתכלים על האוטומציות וחוקרים לבד, אבל זה נתן בעצם איזשהו מקום שגם אם יש בגים, אנחנו לא יודעים, ואז בעצם בשביל להפתם את הטסטים, לדעת שיש אזור שהוא יותר בעייתי, שיותר חוזר שם הבגים בפיתוח, אז אנחנו לא יודעים. אנחנו בדיוק באתגר הזה של איך אנחנו שולחים לוגים על טסטים, או כל מיני דברים כאלה, שיהיה לנו יותר לא hands on, כלומר כל הזמן לדבק למפתחים את התשובות של הטסטים שלהם, זה אחריות שלהם, אבל עדיין אנחנו מספקים מוצר, כאילו אוטומציה זה מוצר, איך אנחנו מאפטמים את זה ועושים את זה יותר טוב, ומגלים איפה יש את הנקודות הבעייתיות שצריך להרחיב טסטים, ה-end to end, כאילו האוטומציה. יש ריפורט, אבל בדרך כלל זה element not found,
או משהו כזה, ואז זה כזה. זה לא ויודעים הרבה, איזה אלמנט נוט פאונד? מה זה? קודם כל, את כבר יודעת מה כן עובר בדיקה, זה כבר טוב. כן, כלומר, חשבנו לבנות איזשהו מערך לוגים, שברגע שזה קורה, להתחיל לנתח את הנטוורק, לנתח אם זה מסך לבן, אם זה סביבה, אבל כאילו, השאלה אם יש עוד דרך טובה, נגיד דאטה דוג. אני יכול להגיד לך איך אנחנו עושים, מה היתרון של דאטה דוג? כאובזרביליטי סיסטם, זה מאפשר לנו באמת לראות אגריגי דאטה, ואז למעשה, אלמנט נופן, אתה יכול לזרוק אקספשן מסוים, בקוד שלך, בטסט, אתה יכול לעטוף אותו במה שאתה יודע על האלמנט הזה. ועכשיו אם אני יודע להגיד את זה, ואני יודע להריץ את הטסטים הזה כל הזמן, אז יש לי את האובזרביליטי, ועכשיו יש לי אגרגציה, אז אני אתחיל לאגרג את זה לפי אירורים. אם אני אתחיל את זה אירורים וחיתוך של טסטים, אז אני אראה כבר מגמות, אני אגיד רגע, האירור הזה קורה X פעמים, בטסטים כאלה וכאלה, ואם זה אלמנט ספציפי או לא אלמנט ספציפי, זה הכל תלוי כמה באמת איזה פופולית את עושה, איך את עוטפת את זה כדי להציג את זה, אבל בסוף, בדאטה דוק אתה יכול לראות פר אקספשן, פר טסט, פר חיתוך של זמן, ממש טרנד, ואתה יכול בטח לעשות מה שאתה רוצה. זאת אומרת, אתה יכול לראות את זה, ואז לקחת החלטות, לפחות לנו זה עובד טוב. זאת אומרת, זה כלי מדהים, אבל אנחנו רחבנו על הפיתוח, בגלל שהפיתוח בחרו בזה, רחבנו על זה, כי אם זה גם מערכת האובזרביליטי של המפתחים עבור הסרוויס, אז אני גם יכול לקשר בין ה-STD-out של הסרוויס לבין הטסט, ואני יכול להגיד, זה נפל, ובוא נראה מה היה ב-STD-out של אותו סרוויס שאני בודק, אני יכול להגיד, אוקיי, הנה, בבקשה, זה לא שזה לא משתחזר לך או לא יודע מה, זה מה שקורה, תראה את האוטפוט של הסרוויס שלך, ותראה מה אני הרצתי עבור הסרוויס שלך. כשאתה מדבר באותו מערכת, ואתה מאגרג את זה ומביא את זה במונגש למפתח, זה שלא כבר, הוא יודע כבר להסתכל על זה לבד, הוא מכיר את זה יותר טוב ממני. נכון, זה יותר מהמקום שלה, גם אנחנו רוצים לפתח את הטסטים הנכונים, או את המקומות היותר חלשים במוצר, כאילו, זה מגניב. איך אתם מזהים מקומות חלשים? זהו, זה בדיוק השאלה. מה לקוחות מתלוננים? לא, תשמע, בסוף את יכולה להגיד, רגע, אני אלך לחסות את כל המערכת, בסוף אני יכול להסתכל על הפרודקשן, אמרת, כל באג הוא קייס, כאילו בסוף אתה יודע להגיד מה קורה בפרודקשן, אם את מכירה את פרודקשן טוב, וואלה, כאילו כנראה שמה שיש בפרודקשן, אם משהו מגיע לפרודקשן, ויש שם באגים ובגיעים באגים, זה הכי קל להתחיל מאשר ללכת ולנסות לעשות איזשהו אנליזה לכל המערכת. הפרודקשן מדבר, זה מה שלקוחות מרגישים, זה מה שהם חווים. מאוחר מדי זה תמיד, אבל זה... הנקודה של פרודקשן, אבל כאילו כשאמרת עכשיו אתה בסוף, ובדיוק בשיפט-לפט אתה רוצה זה כמה שיותר מוקדם, אז למשל coverage זה גם משהו שאנחנו, למשל באוטומציה בעיקר ובידני, כל הזמן מדברים על כיסוי, אז תמיד אנחנו מדברים על כיסוי שמישהו כתב, כמה התמתנו, מדברים על המספרים, כמו שאמרת בדיוק. בצד שני יש היום כלים שבאים ואומרים לך, בוא נריץ טסט ונעשה אותו בריל טיים, נראה כמה coverage בקוד עשית, ואז תראה כמה flow יצרת. כי יכול להיות שיש לך coverage מדהים, אתה תגיד, שמנו גול 85%, ואתה נפלא, אתה עומד בזה, יש לך 100,000 טסטים שעוברים על 3 flowים. ברור, אני לא בקוורג' אתה יודע, יש לך 1,000 שורות קוד, 200 שורות הכי קריטיות, ושמת קוורג' על 800 שורות. האחוזים לא אומרים כלום, זה ברור, אני לגמרי. האם זה מאוחר מדי? אני יכול להגיד לך, במערכת סאס יש מלא באגים, טונות באגים, בלי הפסקה, זה לא מאוחר מדי. למה? כי אם אני יודע לנתח את הבאגים ולייצר על זה קוורג' לא באנטו-אנדים, יוניט, אינטגרשן, לפעמים זה מסקנות, תאמין לי, הגרף שלך ירד. אני באמת מאמין בזה, זה עובד, הגרף יורד. מאוחר, זה ברור, כאילו, זה לא שדרך אגב, עם כל הכבוד, יהיה כמה שלא תשקיע בפיתוח ובטסטינג לפני, עדיין באגים עוברים. זאת אומרת, ברור שאתה צריך לקדש, זה לא במקום, זה לא הפרודקשן, אני אומר, אני מחליף את זה, אבל זה פרקטיקה בעיניי, סופר אקטיבית ופרקטית לגמרי, ובעלות שלה, מאשר לנתח את הכל, היא יותר טובה, זה לא מחליף שום תהליך שתום דיבר עליו, ממש לא. אני רק אוסיף שטסטינג is like an onion. It has layers. לצטט את הסרט המקורי של שרק. ואחת מהשכבות הראשונות זה הערכת הסיכונים. ופה הוא נכנס הבודק שהם מספיק מנוסים ומספיק מכירים את המוצר לזהות את הדברים האלו ולהרגיש את זה בבטן, איפה שמכניסים לנו פיצ'ר חדש ופתאום אומרים בפלנינג סשן אני מזהה שיש סיכון פה, וכבר אתה מתחיל לרשום בצד הבדיקות, הרעיון לבדיקה שאתה רוצה להריץ. אבל גם יש לנו את הכלים, לדוגמה אצלנו אנחנו עובדים עם ניו רליק בשביל הריכוז הלוגים, יש לנו כלים שגם כן
בודקים את האיכות ברמה הקוד, או מרכז דברים כמו שסיפרו, בפרונט-אנד זה סנטרי וכלים כאלו, יש סונאר קיוב, ואז השאלה הבאה שיש לך ארגז כלים, זה האם דברים שהם מגלים צריכים להפוך לבדיקה אוטומטי, איך אני מסנן את זה, אולי הדברים הקריטיקליים, ואיך אני מתמודד עם הכפילויות שהוא מייצר. אתה לא רוצה פתאום לייצר באג טראקינג שאתה מתעורר בבוקר אחרי ריצה של סוף שבוע, ויש לך 1,000 באגים חדשים, ואז לעבור ולעשות דדיופליקיישן. אבל יש פתרונות, ואני חושב שלא צריך ליצור את הגלגל פה, אני חושב שכולנו פה, we've all experienced it. So trust your instinct as well. מי הבא? מיקרופון אצלי. היי. תום, אתה הזכרת ככה במובלה שגם יש בתהליך בדיקות אקספלורטוריות שנעשות ביחד, כן? שזה מעניין כי הבדיקות האקספלורטוריות כשלב, לפעמים הן לא במודעות של צוות הבדיקות, בוודאי לא של צוות המתכנתים. רציתי לדעת אם זה משהו שהוא צד קבוע בתוך השלבים, או שזה כבר משהו שהמתכנת יודע להגיד, הצילו, אני חושב שיש פה באגים, אני צריך עזרה בבדיקות אקספלורטוריות. ואם זה ככה, איך הגעתם לתהליך? החלק השני, אולי זה אפשר להרחיב לשאר המציגים, אם אתם עובדים ככה בצורה מסודרת, כשלב של בדיקות אקספלורטוריות, איך אתם מלמדים את זה, את השיטות, איך אתם מגיעים לשיפור התהליך הזה כדי למצוא את הבאגים, כאילו בפעם השנייה שעוברים על החלק הזה? אוקיי, אז אני אתחיל בעצם עם החלק הראשון. אקספלורטורי טסטינג הוא לא מנדטורי. יש פיצ'רים מסוימים שבו אנחנו מחליטים בקיק-אוף בניהול הסיכונים, האם הוא צריך עזרה שם? האם מפתח, מפתחת, צריכים עזרה? אם אומרים כן, אני רוצה, אז אחלה. ה-QA לא, הוא זה שעושה את ה-exploratory testing, זה לא בדיוק כאילו free play, כן? יש guided exploratory testing, יודעים בדיוק מה עושים, מתעדים את מה שעושים, באגים שיוצאים משם. אבל הרבה פעמים זה גם המפתח אומר, לא, אני לא צריך, אני יודע, הבנתי, אני יודע מה אני אמצא, אני יודע מה אני צריך לעשות, ואני לא צריך, אני רוצה לעלות לפרודקשן. זהו, תזכירי את השאלה השנייה שהייתה. איך את, נגיד, אם יש את זה כתור משהו שעושים, נגיד, זה מופיע בלוח, אקספלורטורי טסטינג, כן? אז איך מלמדים את התהליך הזה, את השיטות, איך אתם גורמים לזה, לדבר הזה, להמשיך למצוא באגים, כן, כשעוברים על הפיצ'ר פעם ועוד פעם? אוקיי, אז אם הלהופיע בלוח זה בג'ירה בורד, אנחנו עובדים בספרינטים והכל, אז בתוך בספרינט פלנינג, אנחנו יודעים בדיוק, כל מפתח יודע איזה פיצ'ר הוא מקבל, ה-QA בדומיין יושב ומדבר עם כל מפתח על כל פיצ'ר, 5 דקות, 10 דקות, מסכמים ביניהם האם זה משימה שצריכה להיכנס ל-QA, וזה נכנס כמשימה בג'ירה, מתומחר, סטורי פוינטס, זה מופיע, ואז יש פיצ'ר, download button change, exploratory testing, assignee ל-QA שיעשה את זה. והוא יודע שזה חלק מהמשימות שלו. המפתח סיים לפתח, סיים את כל התהליך של הבדיקה, הוא אומר, אני מבחינתי זה production ready, אז הוא אומר, עשיתי deploy לטסט X, שוט, מחר אני משגר את זה, ואז ה-QA לוקח את זה. אוקיי. רק שנייה. אוקיי. אוקיי. טוב, בעולם שבו בעצם מפתחים לוקחים אחריות והם אלה שבודקים, אני לא יודעת כמה, אני מניחה שהמוצר שלכם מאוד מורכב, אבל במקומות שבהם יש מוצר שמורכב מהמון המון קונפיגורציות וצריך להכין סביבת בדיקות, אז מי בעצם אחראי על זה, האם זה המפתח או ה-QA, כלומר צריך להנגיש לו כבר סביבה מוכנה, ובהמשך לדבר הזה, אז זאת אומרת באיזשהו שלב, כשאתה מקנפג סביבת בדיקות, אז בעצם גורם לך להיות יותר מודע למה קורה במערכת, אז איך... אם המפתח עצמו עושה את זה, אז הוא כבר יודע במה זה נוגע, אבל איך אתה כ-QA שומר על הידע הזה ולא מאבד אותו? ואם לא, אם זה אתה עדיין דואג, איך אתה גורם למפתח להיות מודע לדברים האלה מסביב? אוקיי, אז המוצר שלנו לא עד כדי כך מורכב. בסופו של דבר זאת, זה אפליקציית ווב, עם סרוויסים
מאוד ברורים מה הם עושים, אז זה לא איזה ככה עולם מורכב שצריך להחזיק איזה 200 פיצ'ר טוגלים שצריך להדליק לעשות. יש לנו סיבות טסט שכל לילה שואבות את המידע מפרודקשן לרפליקה, עליהם סיבות הטסט גם עובדות, ובעצם המפתח יש את כל המידע שהוא צריך מפרודקשן. יכול באמת להתעסק עם דאטה אמיתי בפרודקשן. חלק מהדברים זה למצוא, לעזור למפתח, זה למצוא את אותם ה-use cases שהוא רוצה לבדוק בהקשר לאותו פיצ'ר. יוזר עם מלא קולקשנים. זה משהו שלי יהיה חבל לייצר או להחזיק בתוך סביבה, אבל אנחנו יכולים להשתמש בפרודקשן ולאפיין איזה יוזרים אנחנו יכולים להשתמש בהם. אז אין אצלנו הרבה קונפיגורציות, והסביבות הן סביבות דינמיות, שהן רוצים לעשות דיפלוי, וזהו. אוקיי. שאלה פשוטה. היום כליד, כבודקים, כשאתם כותבים שיחת טסט-פלן, איך אתם יודעים שהטסט-פלן שלכם כתוב טוב? מי עוזר לכם לבדוק את עצמכם? להוסיף מקרה בדיקה, לתקן את הקיימים? לשמוע קצת מכל אחד מכם כותבים ומשגרים, זהו? אני יכולה להגיד לך שאני הרבה עובדת צמוד לפרודקט ולדיזיין, מראה להם מה אני מתכננת לבדוק, שואלת, מבקשת באמת הסברים מאוד מפורטים על מה הם רצו, וגם שהכל כתוב בפיגמה ובמירו ויש כאילו ספק להכל, אין פגישה תמיד עושה הרבה יותר שכל עם אנשי הפרודקט. מה את שאלת? בדיוק זה. אוקיי. אני רגע אסביר, אני בעצם גם בודקת יחידה בצוות פיתוח וגם QA lead, ובאיזשהו מקום, כשאני מסיימת את הכתיבה של הטסט פלן, אני מקיימת פגישה עם הטריפקטה, שזה בעצם מנהל פיתוח, פרודקט, מעצב, ומתכנת מהפרונט ואחד מהבק, מי שבעצם מובילים את אותו פיצ'ר. אני מקריאה את הטסט פלנים בצורה די מהירה, תוך כדי עולות שאלות של, היי, פספסנו, היי, זה לא אפשרי, ובואי תוסיפי. הכיוון בהמשך הוא גם לשבת עם איזשהו בודק מצוות אחר שעבד על פיצ'ר בערך בתהליכים דומים כדי לקבל השראה. שאלה היא מפספסת פה ויש עוד איזשהו כיוון שאני יכולה לעשות. תראי, לאשר את עצמי באיזשהו מקום שם. אני גם בודקת יחידה במוצר שלנו. אני כן, מאוד חשוב לי שהמוצר יצא ברמה טובה. אז גם הפרודקט עושה QA. גם אם הייתה לנו גרסה ענקית, אז עשיתי באגנט, ונתתי לכל אחד אזור, ונתתי לכל אחד מקרה, והציפו לי באגים כאילו בטירוף. זה גם, לתת לכמה שיותר אנשים לראות את הגרסה לפני שהיא יוצאת, זה תמיד עוזר להרגיע אותך ולהעלות את האיכות. אל תקחי הכל עלייך. עוד דבר מעבר לעוד עיניים שהסתכלו על הטסטים, זה לעשות לדוגמה טבלאות של קרוס פיצ'ר. אפשר לסמן לעצמך, מה משפיע על מה, זאת אומרת, כל מיני פיצ'רים ומתחתר, מחזיקים, האם דוגמה מחזיק תמיד טבלה של הרבה מאוד ממדים כאלה, ואז כשבאים לריוויו, אף אחד לא זוכר את כל הדברים, אז הם הולכים לשאול, אוקיי, זה יכול להשפיע על זה, זה יכול להיות לזה, ואז זה מפתח את הדיון, ומשם עולים עוד נקודות ששכחנו, לפעמים אנחנו רואים אותם כבר מראש, כי בעצם זה שאת מסתכלת על הטסט פלן מול הקרוס פיצ'ר טייבל הזה, זה כבר נותן לך, את מזהה כמה דברים שפיקשש, את מסמנת שם אז גם דברים שאת אומרת, וזה אני במכוון, אני לא בודקת, ואת כשאלה שואלת את זה גם במפגש. ואז לפעמים פתאום זה גורם למפתח להגיד, רגע, אולי אופס, שכחתי לטפל בזה, אולי בכל זאת צריך. אני שומעת הרבה את האופס הזה. אבל דבר, אבל שיהיה ברור. את עושה מעל ומעבר, כן, בהרבה מאוד חברות לא עושים אפילו קרוב למה ש... אני לא קורסת, אבל תמיד יש את התחושה של הראייה שלי, לא ראייה שמתכנת שיודע, כמו שאתה מתאר, לפעמים יותר מהבודק. אני מסתמכת גם על אקספלורטורים מעבר לטסט-פלן הכתוב הזה, אבל בשום מקום אתה, כשאתה מגלה באג בפרודקשן, שלוקח דיווח או לא, ברור. בספרינט הקודם זה יצא ככה, בספרינט הבא אתה מגלה אותו, זה... השאלה אם המפתח לוקח את זה כמוך. בטוח שלא, בטוח שלא. אנחנו לא באותה מידה, אבל אנחנו משתפים כדי שזה יצוף ולא יהיה אחריות הבודק. גם הצוות יודע, כל אחד והתפקיד שלו, שיש אחריות משותפת, זה שאני בודקת יחידה. אני לא יוצאת הביתה כאשמה.
הניסיון שלי שהדרך הכי טוב לבדוק אם הטסט פלן נותן קוויריג' טוב, או פספסתם משהו, או זה לא מובן, זה לצאת לחופש, ולהשאיר מישהו אחר, להתמודד עם הטסט פלן שלך. ולסגור את הסלאק, ברור. הניסיון שלי אומר שאת הבאגים האמיתיים לא מצאתי בטסט פלן שכתבתי. מצאתי בפועל כשעבדתי עם המוצר... וזה נכון, וטלי נגע בזה, זאת אומרת, זה מאוד חשוב להיות אינגייג' לכל אורך התהליך של הבדיקה, עם הפרודקט, עם הפיתוח, ולשאול את השאלות תוך כדי שאולי יעלו דברים שלא עלו בטסט פן ובישיבה הראשונית הזאת, כי לא כולם תמיד לגמרי אטנטיב בישיבות האלה, את יודעת, רק אם זה קשור אליהם ספציפית, הם מרים את הראש, אז כאילו, אבל, אז גם הפרודקט, כמו שהם, הפרודקט והפיתוח עושים בדיקות לכל אורך הדרך, גם אם רוצים וגם אם לא, כי הם עובדים על באגים שאת פותחת, והם רואים דברים אחרים וזה, אבל בכל מקרה, מה שאת עושה זה לגמרי צעד ראשוני, שני ושלישי מעולה, ותמיד, כמו שאת אומרת, תמיד יוצאים דברים בסוף, זה מבאס רצח, אבל קשה להתעלם מזה. נכון, זה ההפך. אני מצטער כי אני רואה שיש כל כך הרבה שיש עוד להגיד, אבל זמננו קצר, אז ויש לנו הגרלה עוד רגע. אני מקווה שכולם לקחו מספרים להגרלה. אני רוצה רק לסגור את העניין של הדיון כרגע. קודם כל, תודה רבה לכם הקהל. שהגעתם, שהשקעתם את הזמן, ששאלתם שאלות, אני מקווה שאתם מרגישים שהרווחתם בידע, שאתם מבינים שאם אתם חווים כאב בעבודה, בלמצוא פתרונות, יש פתרונות, ויש אנשים שגם חווים את הכאבים, מי שרוצה לעקוב אחריי, ואני לא אגיד בלי רשות באף אחד, תשלחו הזמנה אליי בלינקדאין, אני תמיד מוכן לדבר ולעזור איך שאני יכול. That sounds really bad because now I've put them on the spot, but sorry guys. אני גם רוצה להגיד תודה לפאנל שלנו. הייתם ממש, אבל ממש נפלאים כולכם. I feel enriched. Just sitting next to you guys. לא, האמת, ממש שמעתי דברים שלא ידעתי, אני למדתי דברים חדשים. ועוד ישבנו בפגישות ודיברנו על זה קודם. אז תודה. תודה ל-Just Eat Takeaway for hosting us. נכון. ורגע, יש עוד תודה אחד, ללי, ה-Community Manager שלנו. שעשתה עבודה נפלאה לארגן את הערב הזה.